על הפרשה שיצא ממנה השבוע, פרשת יצא. הרבי דיבר על זה בתוך שי"ז, שבת שקלים, והרעיון הוא חיבור של מטבע ואש. זה הרעיון שיש לו באמת השלכה מאוד מאוד מיוחדת לזמן שלנו גם כן, לתמיד. הבסיס הדברים זה הפסוק אומר כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו להשם שזה הולך על מחצית השקל ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, ועל המילה זה אנחנו נתמקד. המילה זה אומר המדרש, מה זה? כתוב בירושלמי שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את המטבע. משה רבנו התקשה למחצית השקל, הוא נתקשה למחצית השקל, ומה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא, אומר הרבה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? כמין מטבע של אש, הוציא הקדוש ברוך הוא מתחת כיסוי כבודו, והראהו למשה, לכן כתוב זה ייתנו. זה ייתנו במובן של כזה ייתנו. אם נדייק, במילה התקשה משה, מה הוא בדיוק לא הבין, אז נראה שזה לא כל כך פשוט, ויש תוספות בחולין שמספר לנו, מביא מהברייתא, שיש 3 דברים שמשה רבנו התקשה בהם. האחד זה מנורה, ראש חודש ושרצים. הברייתא היא לא כותבת את מה שהיה צריך לכאורה לכתוב, את המטבע של אש. אם משה רבנו התקשה גם במטבע של אש, אז היה צריך לכתוב גם כמטבע של אש. כך שואל תוספות ומסביר הבדל גדול בין 3 הדברים האלה, בין מנורה, ראש חודש ושרצים, לבין המטבע של מחצית השקל. במטבע של מחצית השקל משה רבנו לא התקשה מה זה. אף אחד לא מתקשה מה זה מטבע של מחצית השקל. אלא משה רבנו התפלל על משהו אחר, אומר תוספות, אלא שתמה על הדבר, מה יוכל אדם ליתן כופר נפשו. זה התפלל משה רבנו. משה רבנו התפלל, מה אדם יכול לתת עם המטבע של מחצית השקל, כמו ששבוע שעבר דיברנו בהרחבה, אמור להיות כפרה על חטא העגל, מה יכול אדם להביא כדי לכפר על חטא כל כך קשה, להביא במקום נפשו. כך מסביר תוספות. הרבי רוצה להבין, אם זו הייתה השאלה, אם זה מה שמשה רבנו לא הבין, איך מטבע של אש מכפרת על דבר כל כך קשה, אז מה כן הבין משה רבנו מהעובדה שהקדוש ברוך הוא מראה לו מטבע של אש, מה זה עוזר להם? וכדי להבין את זה, אומר הרבי, יש לנו 3 פרטים במשפט, במאמר חז"ל הזה של רבי מאיר, כמין מטבע של אש, יש כאן 3 פרטים, יש כאן מטבע, יש כאן אש, ויש כיסא הכבוד. כשנבין מה המשמעות של מטבע, אש וכיסא הכבוד, אז נבין באמת איך מטבע של אש יכולה לכפר על מחצית השקל. ונפתח במטבע. מטבע של אש יכולה לכפר על? על חטא העגל, כופר נפשו, זה במקום הנפש. זה מה שמשה רבנו לא הבין. אז כשנבין את המשמעות הרוחנית של מטבע של אש ושל כיסא הכבוד, אז נשכיל להבין איך באמת מטבע של אש יכולה לעשות דבר כזה. יכולה... אבל אומרים בדרך כלל זה ראשי תיבות משה, מנורה, שקל, הרבה מאוד נאמר על זה באמת, נכון, אבל בוא ניקח את ההסתכלות של הרב, ההסתכלות הפנימית של הדברים, איך באמת, מה המשמעות הפנימית לא ספק מביא כאן, היינו עכשיו. ובוא ניקח מטבע קודם. מה שמאפיין מטבע, מכל דבר אחר בעולם, מה שמאפיין מטבע, זה העובדה שהערך שלו שווה אצל כולם. המטבע אז והמטבע היום יש לה ערך שווה, וזה מבדיל את המטבע מכל דבר אחר שנעלה על הדעת. כמה שווה הדבר הזה? תלוי את מי שואלים. יש אדם שזה שווה לו 100 שקלים, אדם שזה שווה לו 500 שקלים ושקל. אין ערך שווה לכל דבר. המאפיין המיוחד במטבע שבאמת הערך שלו שווה תמיד. תכף נאמר שבעבודת השם המושג מטבע בעבודת השם זו עבודת השם ששווה אצל כולם. נראה מיד למה הכוונה. זה מטבע. מה? המטבע בדולר, בחו"ל... זה נכון, נכון. אבל ברגע שהוא, במקום הזה, ברגע שהוא 5 הוא 5. העשיר יעבוד עליו דקה, העני יעבוד עליו שעה, זה לא קשור, וגם הערך מחר יהיה יותר גבוה, זה נכון. אבל כרגע הערך לא קצוב פה. זה נכון שדברים משתנים מדור לדור, ואפילו ממקום למקום באותו דבר. זהו. אם זה מטבע, בוא נדבר רגע על האש. יש כמה מאפיינים לאש, אבל המאפיין הכי בולט והכי ברור של אש, זה הכיוון שלה. אם ניקח את מה שכתוב במדרש, גם כן כמובן ידוע לכולנו מכללי הפיזיקה, האפר יורד למטה, גם המים יורדים למטה, הרוח הולכת לצדדים, ורק האש, הטבע שלו שהוא עולה למעלה, גם בעבודת השם, המושג של אש, נראה מיד, זה משהו שעולה למעלה, שמסמל עלייה והתלהבות, ותכף נראה מה הפירוש. הבנו מטבע, הבנו אש וכיסא הכבוד. מה זה כיסא הכבוד?
המגיד ממזריץ' מדבר על כיסא הכבוד, והוא אומר שהביטוי כיסא הכבוד הוא ביטוי קצת סותר. כיסא וכבוד הם שני דברים שסותרים זה את זה. למה יש שני דברים שסותרים זה את זה? התרגלנו למילה כיסא ולמילה כבוד בהרבה מובנים, אבל במובן האמיתי, כיסא זה מלשון כיסוי, כיסוי ואלה. כבוד זה מלשון התגלות. המלך יש לו כבוד כשהוא מתגלה בכל כוחו. כיסא הכבוד זה שני דברים סותרים, ואומר המגיד רעיון נפלא. כיסא הכבוד פירושו כיסוי בשביל להתגלות באמת. מה הפירוש כיסוי בשביל להתגלות? הוא אומר ככה, יש דרגה אלוקית שלמעלה מהעולם, למעלה מהבריאה, למעלה מהנבראים, שהנבראים לא יכולים לתפוס אותה, לא יכולים לחוש בה, ולכן לא יכולים להתרגש ממנה ולהבין אותה ולפחד ממנה. אומר המגיד ממזריץ' שהכיסא הכבוד, הפירוש, זה הכוח האלוקי הגבוה ביותר ששייך לנבראים. זה המשמעות של כיסא הכבוד. זה הפסגה הגבוהה ביותר שאפשר להגיע אליה, שנברא יכול לחוש או לדעת או להתחבר אליה. זה הפירוש. תכף נראה מה זה אומר לנו בנפש האדם, דרגה כזאת. בכיסא יש גם את המובן שזה משהו שיושבים עליו. יפה, תכף ניגע בזה. תכף ניגע בזה שכיסא באמת זה יתחבר למושג של כיסוי ואלם, נכון. בוא נדבר על זה מיד אפילו. מה הפירוש כיסא, מה זה כיסא בגשמיות באמת, נכון? מה הפירוש, הרעיון שאמרנו עכשיו, שהכוח האלוקי, הכיסא הכבוד מסמל את הקדוש ברוך הוא כמו שהוא משפיל את עצמו כדי להתגלות בעולם, יבוא לידי ביטוי בכיסא הגשמי גם כן. כיסא, מה קורה עם כיסא? קודם כל כיסא זה השפלה, בגשמיות, כיסא זה השפלה של הגוף. כיסא זה שהגוף, אדם משפיל את עצמו, גם מה שאמרנו, כיסא הכבוד, זה הקדוש ברוך הוא משפיל את עצמו כדי שנוכל לחוש, להרגיש משהו, להתחבר אליו. זה הצמצום האלוקי, המקום הכי גבוה שהנברא יכול לחוש בקדוש ברוך הוא. זה הדרגה באלוקות הכי גבוהה במושגים שלנו, נקרא לזה ככה. זה הפירוש של כיסא. אם נרצה, גם האותיות כיסא אומר הרבה דבר מעניין. מה זה כיסא? כיסא מחלק את זה לשניים, יש פה כס, שזה כיסוי, א' הנפו של עולם. זה המושג של כיסא. אז כיסא באמת זה, גם בכיסא הגשמי וגם המילה כיסא מבטא את הרעיון הזה, שזה הכוח האלוקי כמו שהקדוש ברוך הוא משפיל את עצמו כדי להתגלות בנברא. מה קורה לנברא כשהוא מתחבר לכיסא הכבוד? וזה הדבר הבא שאני מדבר עליו. מה קורה לנברא שהוא במילים פשוטות, שהוא מצליח לחשוב, להתחבר, להרגיש את הדרגה האלוקית הכל כך נשגבה, אז יש תהליך של רצון ושוב שאנחנו לומדים עליו הרבה בחסידות. בוא ניקח את הדוגמה הכי ידועה מרצון ושוב, החברותא הידועה של המגיד ממזריץ', של הבן של המגיד, רבי אברהם המלאך, עם אדמו"ר הזקן. כן, החברותא